בעזרת השם יתברך, בואו נראה. שבוע שעבר, בשבוע שבעה של קושי לפניו, ראינו את העניין של הפסוק שהרב התמקד בו בעריכות, את העניין של אורח חיים למעלה למשכיל, למען שיעור סור משאול מטה. אדם שמתבונן, הרי נעים שלו תמיד למעלה. למען סור משאול מטה, שאדם לא יהיה כמו הבהמה שיורדת למטה, כמו הרשעים שיורדים למטה, והם מאבדים את עולמם בעולם הזה. ומתוך הביאור הזה אומר הרב, יבוא לנו מבואר, כי בנקל, כי נקל מאוד יהיה לאיש העובד למסור את נפשו לאהבת בוראו, לעובדו בה בלבב שלם ובנפש חפצה. הוא יהיה מוכן למסור נפש, למות לכבוד השם בלי שום בעיה. כי מה לא ולצרת העולם השפל, אחרי שהוא שמחתו עבודת עולם העליון, ויסבול כל מיטה וכל יסורי העולם הזה שהוא עולם השפל, עולם חולף, עולם שקר, עולם בוגד, כדי להשיג לחיי העולם הבא. כי הוא עולם עליון, עולם עומד, עולם אמת, עולם שכולו טוב, שכאשר מצינו באברהם, הבינו עליו שלום, שהוא שלח באור כסדים, ונחבש בבית הסורים כמה שנים, לאהבת בוראו, ועמד בעשר ניסיונות, כאשר מצינו ביצחק בנו, כמו שאמרו חז"ל, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם. איזה דברים? אחר דברי ישמעאל, שהיה ישמעאל מתפאר לבנו יצחק לאמור, אני גדול ממך, למה? אני עשיתי ברית מילה בגיל 13, ואני עמדתי בזה, אתה היית בגיל 18, לא הרגשת כלום, כן? שמסרתי נפשי לחתוך אחד מעבריי לאהבת הבורא, שהמלתי בן י"ג שנה. והיה יצחק משיב לו, וכי באיבר אחד אתה מיראני? אם היה אומר לי הקדוש ברוך הוא שחוט עצמך לפניי, מיד הייתי עושה. מיד והאלוקים נישא את אברהם. וכן עשה יצחק, שמסר את נפשו לטבח האב לשחוט את הבן, והבן להישחט מיד האב. לעשות רצון קונן. ויעקב אבינו עליו השלום שמסר נפשו לעבוד ביום ובלילה עבודת לבן באמונה. ויוסף הצדיק שמסר נפשו כדי שלא יחטא באשת אדוניו. חנניה מישאל ועזריה שמסרו את עצמם לכבשן האש שלא ישתחוות לצלם. דניאל מסר עצמו לגוב האריות בעבור התפילה. וכל זה הלא נקל היה בעיניהם מאוד מאוד. לפי שהיו יודעים שהם מניחים חיי שעה של לבל ורות רוח. ובאים לחיי העולם העליון שהם החיים האמיתיים הקיימים. זאת אומרת, לדרך בצדיקים שמסרו נפשם, כמו שהוא הזכיר פה דניאל. אז מה דניאל מסר עצמו להריגה? מה קרה? למה שמו אותו בכבשה, בתוך גובה העריות? נבוכדנצר הרשע גזר גזירה שאסור להתפלל. אסור להתפלל. דניאל לא התפלל? מה זה לא להתפלל? אין דבר כזה, דניאל יכול לא להתפלל. מה עשה? הלך לעלה לבית. והתפלל, בקוויין פתיחן לה. מה זה קוויין? חלונות. כאן למדנו בזוהר הקדוש שצריך להתפלל בתכנס, יש בו 12 חלונות. אז הוא מתפלל שם, ותפסו אותו. הוא בא ואמרו לנבוכדנצר, ונבוכדנצר היה בצער גדול מאוד, כי דניאל היה מאוד אהוב לו. היה אוהב אותו אהבת נפש. כן? היה דניאל בשבילו כמו אלוה, הוא רצה להשתחוות לו ולהקריב לו קורבנות. כי דניאל הרי פתח לו את החלום שלו. שם כתוב אצל מלך מצרים פרעו, כתוב אצלו שהוא קם בבוקר, כתוב אצלו שהוא קם בבוקר ותיפעם רוחו. ויהי בבוקר ותיפעם רוחו. למה? הוא חלם חלום. מה תיפעם רוחו? הוא זכר את החלום, והוא לא יודע מה הפתרון. קרא לחרטומים, אף אחד, כולם בלבלים לו את המוח. שבע בנות אתה מוליד, שבע אתה קובר, שבע מדינות אתה קובר, שבע יכבשו, בלבלים לו את המוח, שום דבר, אומר להם שטויות, לכו מפה. זה אצל פרעה עד שבא יוסף ופתר את החלום. בן פורת יוסף, בן פרות יוסף, על ידי הפרות נתגדל, פרות האלה בידן יוסף. אצל נבוכדנצר הרשע כתוב, ויהי בבוקר ותתפעם רוחו. אז מה זה תתפעם? למה שם כתוב תתפעם, פה תתפעם? פה נבוכדנצר המדרוב הזה, הוא שכח גם את החלום וגם את הפירוש. הוא חלם בלילה גם את החלום וגם את הפירוש, בבוקר הוא לא זוכר לא את החלום ואת הפירוש. קרא לחרטומים שלו. היה לו שמה, המדרש אומר, היה לו שמה פקולטה לפתרון חלומות. כולם שם דוקטורט של חלומות. בוא הנה, תגיד לי מה חלמתי ומה הפתרון. ואני יודע מה חלמת. מה אתה משוגע? אתה לא יודע? הוריד לו את הראש. הוא חלטה צריך לעשות דיבורים. למה? שמה? אף הראש. בא השני, מוריד לו את הראש. מאות, הוריד להם את הגולגולת. מה חלמתי? איפה אני יודע מה חלמת? אתה לא יודע? מה אתה עושה פה? אני משלם לך כסף שתלמד, יהיה פה דוקטורט? אין ראש. קפד ראשו. פסיק רשע ולא ימות. יאללה. עושה פסיק רשע לכולם.
טוב, מה הם עשו? הם ראו שככה בקצב הזה הוא ירוג את כולם. פתרון הכי פשוט. אדוני המלך, אנחנו לא יודעים, היהודים בטוח יודעים. טוב. אמר ליהודים, לא תגידו לו מה הפתרון של החלום, הורג את כולם. בא דניאל, אמר לו, אין בעיה. אני אתן לך את הפתרון. אני אגיד לך, מה חלמת ומה היה? תן לי 3 ימים. מה לוקח 3 ימים? אחרי 3 ימים בא, סיפר לו כל החלום שחלם. ונתן לו את הפתרון. זה עמד ככה, כמעט מת. הוא רצה להקריב קורבנות לדניאל. הוא היה אוהב אותו שדרך, משך ועבד נגו, חנניה, מישאל ועזריה. בשבילו דניאל זה היה, הוא היה מתייעץ איתו, הוא היה מתייעץ איתו, כל דבר. ופתאום שהוא שמע שצריך להרוג את דניאל, ואין לו ברירה, וחנצר, נתן מילה, הוא חייב להרוג אותו, שם אותו בגובה הראיות, על זה שהוא התפלל. קחו את דניאל לגובה הראיות. אתם יודעים מה זה הראיות? אריה לא בא ללקק אותך, זה בא, וטרף זה רוע, אף קודקוד. הוא לא משאיר כלום, בעצם כיסורה הוא לא משאיר. טוב, הכניסו את דניאל לגובה הראיות. כשהכניסו אותו לגובה הראיות, כולם בוכים היהודים, והגויים מבסוטים. יאללה, נראה איך נשמע צרחות, איך אוכלים בן אדם. הכניסו דניאל, נכנס בפנים, והיה יושב ולומד תורה. כל האריות מסביבו מקשיבים לשיעור שלו. הרב אריה יושב, שומע שיעור. אולי הצביעו גם, שאלו שאלות, מה הפשט פה, מה הפשט שם, לא יודע. ואלה הם חכים לשמוע צרחות, לא שומעים כלום. מביטים פנימה, משהו לא נורמלי, בן אדם יושב באמצע, כל האריות מסביבו, ויושבים כמו תלמידים לפני רבם. אנחנו אמרו לבוכדנצר, היה מאושר, מה זה? הוא בא לראות וצעק לו, דניאל, צא החוצה. הוא יצא אליו, והיה מנשק ומחבק אותו. זה דניאל, הקדוש ברוך הוא שמר עליו. היה סיפור גם עם אור החיים הקדוש. סיפור ידוע, אור החיים הקדוש, שבא אצלו מלך המלך ואמר לו, תשמע, הוא היה צורף, אור החיים הקדוש היה עובד צורף. הוא היה עושה תכשיטי זהב, פילי פלאות. זהב, יהלומים, משהו פלא. חיים הקדוש, אי אפשר לתפוס מי זה היה האיש הזה, אי אפשר לתפוס. מי היה האיש הענק הזה? שאמרו עליו גדולי הדור ההוא, אדמו"רים וקדושי עליון בדור שלו, אמרו עליו על אור החיים הקדוש, שהלוואי שנצליח שהנשמה שלנו תהיה זכה וקדושה כמו גופו של אור החיים. שתבינו על מה מדובר. והיה הרי בזמן הבעל שם טוב, אמרנו אם אנחנו נפגשים בא המשיח. הוא אמר, בעל שם טוב, אמר, אני רוצה להיפגש איתך. אמר לו, תראה, אם שאתה עושה עילוי נשמה, אתה רואה אותי, את כל הגוף שלי שלם, נוכל להיפגש. אם אתה רואה רק חצי, אל תנסה, כי לא תצליח. אמר, אני רואה חצי. אמר לו, חבל לך על הזמן. בעל שם טוב ניסה כמה פעמים, כמעט טבע בים. כמה פעמים ניסה, סוף ראה, אין ברירה, חזר. איך היה? זה אור החיים הקדוש. כשאור החיים נפטר, הבעל שם טוב היה שם, והוא פה, בארץ ישראל. אז הוא אמר ישר, באותו רגע שהוא נפטר, הבעל שם טוב, הוא אמר, קבע הנר המערבי. אמר, עכשיו הוא נפטר באור החיים. אמרו לו, איך אתה יודע? אמר להם, יש סוד מיוחד שיש בנטילת ידיים. את הסוד הזה יודע רק אחד בדור. והוא ידע את זה. כשהוא נפטר, עכשיו אני קיבלתי את הסוד הזה, אני יודע שהוא הלך ואני קיבלתי אותו. כך, זה האור החיים הקדוש. אז האור החיים הקדוש היה צורף. והוא לא היה עובד כמו כל בן אדם, עובד. אין דבר כזה. עובד, קבל כסף, יש לו מספיק כסף לחיות, חי עם הכסף, ונגמר הכסף, עוד פעם עובד. עובד פעם בחודש, פעם בחודשיים, לפי מי שמזדמן. בא אצלו המלך, אמר לו, בוא'נה, שמעתי שיש לך עבודות יצירת נופת, הבת שלי מתחתנת, תכין לה עגילים, תכין לה זה, תכין לה רסן, אני יודע מה, תכין לה שרשרת של כלבים, תכין לה. בת של מלך. טוב, אמר לו, תשמע, אדוני המלך, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע אם אני אספיק, למה אני לא עובד כל יום. אבל מה זה? אתה תעבוד כל יום. אבל אני לא עובד כל יום, אני לומד תורה. אני רוצה לראות. תראה. הוא התחיל להכין, קיבל קצת כסף, יש לו מה לחיות, הוא לא זה. אמרו למלך, אדוני, לא. מה לא מעניין? לקח אותו, הכניס אותו לגובה האריות. אמר לו, אתה נידון לגובה האריות, באו שוטרים, לקחו אותו. בואו גם הכניסו אותו לגובה האריות. כל היהודים בוכים, צורחים, רואים את האור החיים, הולך לכיוון הזה, ואיך הוא הולך? שתי תיקים מלאים ספרים, כאילו הולך לכולל. אלא אומרים לו, מה אתה לוקח? לקח תפילין? איפה אתה הולך? תגיד, אתה לא מבין מה עושים לך? מה אתה חושב שאתה הולך גן חיות לראות את אריה? אמר להם, ששש. הכניסו אותו בפנים, והגויים מחכים לשמוע צרחות, צעקות, כלום. עוד סיפור כמו דניאל. מסתכלים מלמעלה, רואים אור החיים הקדוש יושב, מניח תפילין, יושב עם הספרים, וכל האריות מסביבו מקשיבים לשיעור.
באו למלך, אמרו לו, תשמע, זה לא יכול להיות. סתם אנשי השם, המלך הסתכל, אמר, וואה, ועוד הרב, איש האלוקים, תצא החוצה, תצא בבקשה. הרב יצא החוצה, והמלך חיבק אותו ונפל על רגליו, וביקש ממנו וחילל, תקפיד עליי וכו'. אז העוזרים שלו שם, כל השרים האלה, כל המלאכי חבלה מסביב, אומרים לו, אדוני המלך, בטח הראיות לא רעבים. אמר המלך, בוא נבדוק, הכניס אותם פנימה, שנייה אחת לא נשאר עצם כסעורה. לא נשאר מהם כלום. צריך לבדוק אם רעבים, לא רעבים. אז זה, הקדוש ברוך הוא, כתוב שסגר פום הרעבתה, סגר את הפיות של האריות. היה סיפור גם רבי רפאל אנקאווה, זה ידוע, יש מטבע שלו עד היום במרוקו, שבמטבע הזה מצויר, הרב על גבי, שרוכב על גבי אריה. מה היה? הוא רצה ללכת לעבור את המדבר. לעבור את המדבר סכנת נפשות. וזה צריך, כשיירה, יש שיירות. אתה הולך איתם, אז יש לך שיירה עם אנשים, עם רובים, מה שצריך. אז הוא בא לערבי, כמובן תמיד ראשי השיירות זה ערבים, בדואים, כאלה שמכירים את המדבר. והם יודעים את כל הדרכים, יודעים להתמודד גם עם שודדים בדרך, עם חיות רעות. בא הרב אצלו, אמר לו, תשמע, אני רוצה להצטרף לכם לשיירה. אמר לו, תשמע, תעלה, הגמל. שיר על השם כי גמל עליי. אמר לו, טוב. אני בא איתך, אבל בתנאי אחד, אגב, כל פעם, אתם הדתיים, תמיד רבנים, יש לכם תנאי, מה עכשיו התנאי? אמר לו, התנאי הוא אחד, בשבת אני לא נוסע, אסור. לא אסור, תגיד, אתה אומר לי, זה מדבר, יאכלו אותנו חיות רעות, שודדים, ליסטים, אינדיאנים פה. אמר לו, אדוני, אני לא נוסע בשבת, מה זו, אל תבוא. אתה יודע, גוי, אומר, אל תבוא, אתה מוציא לו כסף, תבוא, בטח תבוא. תבוא, אנחנו נעשה שבת, אם לך דודי אפילו הוא יגיד החמור הזה. הוא מוכן גם לך דודי להגיד. שם לו חבילה, ונגזר. אבל אשר פיהם דיבר שווי מנם ימין שקר. הגיע יום שבת, יום שישי, אמרו לרבו נעצור. איפה נעצור? שילמתי אתך. אמר לו, לא היו דברים מהעולם, יודע מה אתה מדבר. זה סכנת נפשות, אני יודע, אצלכם היהודים חיים שבת זה סכנת נפשות, אני יודע, הנחות החמור הזה. אז תבוא איתי. אמרו, אז איתך לא בא. עם שקרן כזה, לא הולך מטר, ואני לא מחלל שבת. אז מה תעשה? אמרו, נשאר פה. נשאר פה לבד? מה, הרב רוצה להיות ארוחת ערב של, של, של העריות? אמר לו, אתה אל תדאג, סע, סע, אני אסתדר. הרב לקח סדין גדול, פרס אותו על פני המדבר מתחת לאיזה עץ, שם שם יין, שם חלות, שם לירות שבת, כל מה שצריך, והתכונה לקבל את השבת. הוא באמצע המדבר, שר לך, דודי, חביבי, איזה יופי. סיים את התפילה, ישב, עשה קידוש, התחיל לאכול. פתאום הוא רואה באריה, מה? מה יושב לידו? יושב. אחר כך הגיע הנחש ענק, ישב מצד שני. אמר כנראה משמיים שלחו לשני שומרים. נחש ואריה. הרב ישב שם כל השבת והם לידו. ונתן להם האוכל שלו גם כן סוף. נתן להם שיריים של הרבה, הביא להם. הגיע מוצאי שבת, רב עשה הבדלה, והאריה מסמן לרב שיעלה על גבו. הנחש נכנס בתוך הפה של האריה, נהיה כמו משכות, אתם שומעים אותי. הרב יושב, מחזיק בנחש, והאריה דוהר. את השיירה, רואים שהרב עוקף אותם. חביבי הוא בעל פג'ו, זה אריה. תראה מה הוא מחזיק. הם יושבים על גמל, שבר להם הגב שלהם, הוא נח בשבת ואכל, הם על הגמלים שלהם. נס לתוך העיר, כל העיר, בתי חום, כל העיר, אם מלא בן אדם אוכל על אריה, יש דברים כאלה. נחש. אמרו למלך, את המלך אמר, תעקבו אותו, אני רוצה לראות. בא המלך והסתכל, השתגע. הרב ירד מהאריה, אמר לאריה והנחש, תחזרו למדבר ואל תזיקו אף אחד, וככה יסתובבו וחזרו. המלך העלה את הרב לארמון שלו ואמר לו, אתה איש אלוקים קדוש, תברך אותי. וכך היה. ועד היום יש את המטבע הזה שרואים, מטבע של רבי רפאל אנקאווה, שיש שם, הוא יושב על אריה ונחש בפיו. אז זה דברים שהיו. היה סיפור גם כן בתקופה של רבנו הארי, רבי אברהם גלנטי, גם כן. שלחו אותו לחוץ על הארץ, תאסוף כסף לעניי ירושלים. עשו גורל וזה נפל עליו. היה מקובל עצום, צדיק יסוד העולם היה. הגיע לשם למצרים, איך שהוא הגיע למצרים עם הספינה, צועקים מהחוף, לא לרדת מהספינה, לא לרדת מהספינה. מה קרה?
יש להם שם ספארי, ברחו שתי עיריות מהספארי, מסתובבים ברחובות, אוכלים אנשים, שלא תרדו. הרב אומר לרב חובל, אני רוצה לרדת, תן לי סירה. תגיד, אתה השתגעת? מה אתה רוצה ממני? אני באתי איתך, תן לי לרדת. יאכלו אותך, מה זה עסק שלך? נתן לו סירה והוא... הלך עם הסירה, עלה על החוף. כולם צועקים לו, אריות, אריות. הלך, אמר להם איפה הוא? הלך, תפס אריה אחד באוזן, הלך לביא את השני מהאוזן, הכניס אותם לתוך הכלוב, סגר. כולם התעלפו. אמרו לו, המלך מסתכל מהחלון, קורא לו, אמרו, תגיד לי, אתה מחשף? הוא לא חס, שלום, אנחנו יהודים, כישוף, מחשפה לא תחיה, זה סור דאורייתא. אבל מה זה? הוא אומר לו, תדע לך, אדם, בעיקר בעל ילין, נמשל כבהמות ננבו. אין בהמה שולטת. חיה רעה שולטת בגופו של אדם, נתמלה, נתמלה כבהמה. ואני שומר על הקדושה, אף אחד לא יכול להתעסק איתנו. המלך נשק אותו, הראשון אמר לו, בא, באת פה, אבל באתי לסוף כסף לעניין ירושלים. אמר לו, זה לא כבוד בשביל גדול, כמוך להסתובב, כמו קבצן. כמה אתה צריך? לקח תיבה, מילא אותה, מלא כסף וזהב, שלח אותו עם שיירה של שומרים, עד שהגיעו איתו לארץ ישראל והחזירו אותו הביתה. ככה, תראו צדיקים גדולי העולם. פילי פלאות. ברגע שהאדם באמת הולך עם הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול להתעסק איתו. אבל לא על זה מדבר הרב. הרב אומר, גם אם אדם ידע שהוא ימות, אברהם אבינו קפץ לכבשן האש, חנניה, מישאל ועזריה קפצו לכבשן האש, הם לא ידעו שהשם יעשה להם נס. לא ידעו. מה היה שם איתם? הרי היה גזירה, עוד פעם נבוכדנצר. מה היה גזירה? הוא עשה גזירה ש... שיש פסל, היה פסל גדול בדמות נבוכדנצר, הפסל הזה שמו לו ציץ של כהן גדול, שם המפורש עליו, מתחת לפשר, בתוך הפשר, לא? והיה צועק, אלה אלוהיך ישראל אשר יענוך מארץ מצרים, היה צועק. ובשעה שהיה צועק הייתה מנגינה, מנגנת להקה שלמה, כל מיני חצוצרות ונבלים וכו', וכל מי ששומע את המנגינה חייב להשתחוות לפסל הזה. חנניה, מישאל ועזריה, שנבוכדנצר אמר, מי שלא ישתחווה לצלם, נזרוק אותו לכבשן האש. חנניה, מישאל ועזריה, שדרך, משך ועבד נגו, הלכו אצל מי? אצל יהושע הכהן הגדול. ואמרו לו, תגיד, אם אנחנו לא נשתחווה לצלם, יעשה לנו נס? או שאנחנו נשרף בכבשן האש? אבל אם אני אשאל. עלה סעליית נשמה, ושאל, אמרו לו בשמיים תשובה, אמרו לו, תגיד להם, לך אנחנו אומרים, יהיה להם נס, הם לא ימותו, אבל אתה תגיד להם שלא יהיה להם נס. למה? כי אם תגיד להם שיהיה להם נס, מה אכפת להם למסור את נפשם? צריך שמסרו נפשם, באמת, שידעו שהם מתים. אמר להם, אמרו, אין נס. אין נס, נגמר החלב, אין נס, חברים, יש קפה שחור, אין כלום. או תקפצו או לא תקפצו. באמת, התוספות שואלים, מה זה? דיון. צריך למות. מה זאת אומרת? אז התוספות אומרים, כמו שזה היה רק אנדרטה, זה היה לכבוד המלך, וזה לא השם עבודה זרה, לכן זה לא צריך למסור נפש על זה. טוב, לא משנה. זאת קומתך דמתה לתמר ושדייך לאשקלות. אומרים חז"ל, מה זה קומתך דמתה לתמר? זה חנניה, מישאל ועזריה שעמדו כמו תמר. אתה רואה את כולם על הרצפה, ואלה עומדים, שלושה. באו למלך, אמרו לו, יא חביבי, זה אלה שאתה מגדיל אותם, הדתיים האלה, הם לא השתחוו. כבשן האש. הסיקו כבשן במשך שבעה ימים. אש, כל גזע בצבע. זה בן אדם עומד במרחק, נשרף. פעם עשינו פה מדורה של ל"ג בעומר, לא של נבוכדנצר. פשוטה. אתה עומד 15-20 מטר, שורף לך הפנים. שם זה היה להבות. ולקחו אותם, זרקו אותם לתוך כבשן האש. ועשה להם הקדוש ברוך הוא נס. עשה להם נס, ושלח הקדוש ברוך הוא את... שלח הקדוש ברוך הוא את מי? שלח את גבריאל, המלאך, שילך ויצנן להם מבפנים ויקדיח מבחוץ. וכך היה. מכנסים לתוך כבשן האש, כלום. יש להם מזגנים בפנים, הם מסתובבים, עושים הקפות. חס ונקיון כפיים, סבת מזבחך, אדוני, או שענה. כולם מסתכלים בחוץ. שלוש רבנים הולכים בתוך הכבשה, לא קורה להם כלום. זקן, לא נדלק, לא כלום. פלא פלאות. אמרו נבוכדנצר, הסתכל, התחיל לצעוק, שדרך, משך, עבד נגו, תעלו. אמר נבוכדנצר, בוא'נה, יש פה
ארבע, לא שלוש. מי זה היה רבי? זה המלך שבא להציל אותם. ודמיה רביה די רביעה לבר אלעין. אומר, אני רואה שהרביעי דומה למלך אלוקים. איפה הוא יודע? נבוכדנצר יודע איך נראים מלאכים? זה חמור. שדים אולי יודע איך נראים. מאיפה הוא יודע? אלא כתוב בחז"ל שהוא ראה כבר את המלאך הזה. הרי כשמלך אשור קיבל את הזבתא שלו, נבוכדנצר היה איתו. והוא אחד מהשישה שנשארו חיים. סנחריב, שלושת בניו, נבוכדנצר. נער יספרם, נער יספרם זה עוד וב. שיודע לשכבט, לעשות קו אחד, זה שש. שישה אנשים, אחד מהם היה נבוכדנצר. והוא ראה את המלאך גבריאל, איך מכלע אותם. שוב, בואי נזה המלאך ראוי מלא. אז נשארתי חי, שאולי קח אותי עכשיו. אז הוא צועק, שדרך משך עבד נגו, תצאו החוצה. המלך אומר, אנחנו יוצאים, יצאו החוצה. יצאו החוצה, והיה מריח אותם. מריח את הזקן, אולי יש ריח של שרוף. אין כלום. אין ריח של שרוף. ריח של גן עדן היה להם. אמרו, תגידו לי, מה זה? אתם יודעים מה הגמרא אומרת, מסכת... הגמרא מביאה שם במסכת סנהדרין? ממה מתו חנניה, מישאל ועזריה? שני דעות בגמרא. דעה אחת אומרת, הגמרא, מתו מעין הרע. מתו מעין הרע, שאנשים אמרו, וואו, היו באש ולא מתו. הדעה השנייה אומרת הגמרא, שמתו מרוק. איזה רוק? טבעו ברוק. שירקו עליהם הגויים ואמרו, כזה אלוה יש לכם, ועם ישראל עומדים עבודה זרה, ככה. על כל פנים, זה דירי הצדיקים. ידעו שלא יעשה להם נס, לא באו בשביל נס. בהתחלה חשבו. אבל אחר כך, למה באמת השתכנעו? הגמרא אומרת, למדו קל וחומר מצפרדעים. איזה קל וחומר מצפרדעים? אמרו, מה צפרדע במצרים, שאמר לצפרדע, שתעלה על מצרים. ובך, ובעמך, ובתנוריך, ובשערותיך, ובחדר משכביך, יבוא הצפרדעים. איפה שאתה הולך יש צפרדעים. מתפוצצים הקירות, יוצאים צפרדעים. בשירותים צפרדעים, במטבח צפרדעים, בחדר שינה צפרדעים, על המיטה צפרדעים, בקרי צפרדעים, שותה מים בתוך הבית עניין צפרדעים, בן אדם מדבר, יוצא לו קול של צפרדע. לא משנה מי זה. אז מה שנהיה, זה הקדוש ברוך הוא מצווה לצפרדעים לעלות למצרים. עכשיו, כל צפרדע יכולה לבחור לעצמה איפה להיות. אחד, חדר של פרעה. מי לא היה בוחר להיות בחדר של פרעה? חדר של מיד הראשון, המילה של משחז מירון. אתה רואה צפרדע שוכב אותה על הגב ככה. פאק, פרופסודית מהחיים שלה. איזה צפרדע תלך לתנור, תגידו לי, לתוך האש? איזה צפרדע תיכנס לתוך האש? ובכל זאת היו צפרדעים שיכנסו לתוך האש. אמרו חנניה ומישאל ועזריה, תראה, אלה לא מצווים. ובכל זאת יכנסו לאש. אנחנו מצווים אחת כמה וכמה, קפצו לאש. ותדעו לכם שבחז"ל כתוב, כל הצפרדעים שהיו בארץ מצרים מתו, חוץ מאלה שנכנסו לתוך האש, היחידים שנשארו חיות. כך אומר המדרש, צפרדעים היחידים שנשארו חיים, זה אלה שנכנסו לתוך האש. אתם מבינים מה שזה? זאת אומרת ככה. ראיתי גם שהרב חידה כותב, מביל, כך קבלה היא בידינו, שכל מי שמת על קידוש השם, לא מרגיש שום צער וכאב במיטתו. הוא מביא סיפור על זה, שהיה אחד שממש עינו אותו, ועשו לו עינויים כמעט מת, וכשיצא אמר להם, לא הרגשתי שום כאב. מה תדעו לכם? כלום. זאת אומרת שמי שמת על קידוש השם, הקדוש ברוך הוא שומר אותו. אז במילא, אומר הרב, תדע לך, מי שבאמת מכיר את עבודת השם ומבין שהעולם הזה הוא רק מעבר, אומר, קל בעיניו למסור את נפשו על קדושת השם. הוא יודע שהעולם הזה זה רק מעבר, הוא בא לפה בשביל להישאר פה. הרי בסוף תמות במילא. אז ברוב אהבת השם, הוא ודאי מוכן למסור את נפשו. אהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. בכל נפשך, אפילו נותן נשמתך. זה נקרא מסירות נפש. זה נקרא למסור את הנפש, זאת אומרת זה. רבי עקיבא, הגמרא אומרת על רבי עקיבא, שהרי כשלקחו אותו לסרוק את בשרו במסרקות של ברזל, אתם יודעים מה זה, שלא נדע, זה אי אפשר לתאר, מקלפים אותו עם קלפן, כל הבשר שלו. והיו שוקלים את בשרו במקולין, בתוך התליז שוקלים את הבשר שלו, זלזול שלא ייתכן. והיה רבי עקיבא, באותה שעה, קורא קריאת שמע. אמרו לו תלמידיו, רבנו, עד כאן? מה? אמר להם, כל ימיי הייתי מצטער על מקרא זה, מתי יבוא לידי ואקיימנו, ועכשיו שבא לידי ולא אקיימנו. איזה מקרא? הוא אומר, תראה, בכל לבבך קיימתי בשני יצריך. בכל מאודיך, שזה בכל ממונך, או בכל מידה ומידה שהשם מודה לך, ומודה לו במאוד מאוד, גם את זה קיימתי. בכל נפשך לא קיימתי. היה לי צער.
אני רוצה לקיים גם בכל נפשך, אני מסור נפש. אני רוצה למסור נפש. ועכשיו זה הגיע לידי, שמעתם דבר כזה? כל ימי הייתי מצטער על המקרה הזה, שמעתי אנשים שהוא מצטער מתי יקבל וילה, וולבו, מתי יעלו לו את המשכורת, הוא מצטער, שמעתי. אחד מצטער מתי למות, עוד לא שמעתי. זאת אומרת, זה הרגע הכי מושב אחרי שלו. הוא הגיע לטופ, זהו. מות על מידה ודקן, מה זה הדקן? כתוב שמשה רבנו יקרא את המצרי בשם, שם המפורש. איזה שם? שם שיקרא אותו, תף, חף, היי. ואהבת את, את השם אלוקיך, את, עוד אחרונה, מה זה את? תף. השם, עוד אחרונה, היי, אלוקיך, עוד אחרונה, חף. אמרו לו, עד כאן, למה אתה עוצר בשמע ישראל שבוקר שבוקר? תמשיך! שם המפורש, תהרוג את כולם פה! אתם השתגעתם? אני אחכה לרגע הזה, אתה חושב שאני רוצה לברח ממנו? כל ימי הייתי מצטער על מקרה הזה, עכשיו אני לא אקיים אותו. וכך היה רבי עקיבא, נסרק במסרות, במסרקות של ברזל, וכך יצא נשמתו באחד. זה באמת אפשר לראות גם בגמרא מסכת מנחות, בקומץ רבה, שהגמרא מדברת על משה רבנו שעלה למרום. וראה ומצאו לקדוש ברוך הוא שהיה קושר כתרים, שהיה קושר כתרים לאותיות. מה זה כתרים לאותיות? בספר תורה יש שעטנז גץ בדק חיה. יש עליהם כאלה, שמתם לב, בספר תורה יש כאלה כמו כתרים. אמר לו, רבו שלם, זה בשביל מה? עלינו למה לך? אמר לו, אדם אחד יש בסוף הדורות עקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. אמר, טוב, תראה לי אותו. איך יראה לו אותו? משה רבנו פה, עקיבא עוד לא נולד, לעקיבא. בשמיים אין מוקדם ואין מאוחר. הראה לו אותו שיושב ודורש, משה רבנו יושב שם ושומע את התורה שלו. ולא היה משה רבנו מבין מילה ממה שהוא דורש. מבינים מה אני אומר? משה רבנו שנתן את התורה לא מבין מה הוא אומר. חלשה דעתו. כיוון ששמע אותו אומר, שאלו אותו, מה זה, מי אמר לך? אמר לדבר זה הלכה למשה מסיני, נתקררה דעתו. בא אצל השם, אמר לו, בנו של עולם, אדם כזה יש לך בעולמך ואתה נותן תורה על ידי, הוא ראוי לתת תורה. שמעתם? בעקיבא שהיה עם הארץ, עד גיל 40 יודע לקרוא ולכתוב. והוא אומר, מי תן לי תלמיד לך ונשך אותו כמו חמור, למה כמו חמור? שחמור שובר גם את העצם. הוא נהיה במצב שמשה רבנו שואל, למה הוא לא ייתן תורה? אמר לו, שתוק ככה רב במחשבה מן לפני. ראיתי את הארץ, טוב? אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, הראיתני תורתו, הראה לי מיתתו. טוב, בוא נראה, בדרך איזה הלוואי יהיה לו, משהו, פחות כמו של הרב עובדיה, לא? מיליונים. לא, טוב, בוא תראה, מה הוא רואה? סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. אמר לו, זאת תורה וזו שכרה. אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה מלפני. זו תורה וזו שכרה? רבותיי, זו תורה וזו שכרה. זה התורה וזו שכרה. השכר של רבי עקיבא הגדול בחיים שלו שהוא הרגיש שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא זה שהשם נתן לו למות על קידוש השם. כי הוא היה מצטער כל ימיו. וכתוב לא יגרע מצדיק עיניו. השם לא מגורע מהצדיק את רצונו. אתה רוצה? קח. זה היו 10 הרוגי מלכות. שתבינו, נבין, היו אנשים שמתגעגעים, נחשפים להגיע לרגע של כלות הנפש, למסור את כל כל כל, להוכיח לשם, אני החייל הכי טוב בעולם. אני כולי בשבילך. וזה העניין. וזה מה שהרב אומר פה. אני פעם שאלתי שאלה גדולה. האם מה יותר גדול? יש משהו יותר גדול מלמות על קידוש השם? כן. אתם יודעים מה הוא? לחיות על קידוש השם. מה יותר גדול, לחיות על קידוש השם או למות על קידוש השם? לחיות על קידוש השם הרבה יותר קשה. דוד המלך אומר בתהילים, לא אמות כי יחיה ואספר מעשיה. לא צריך למות על קידוש השם, יחיה ואספר מעשיה. שיהיה אותי חי. למות זה מסירת נפש של דקה. שנייה, דקה, שתי דקות, חצי דקה, לא יודע כמה זמן. נלא. לחיות על קידוש השם זה כל יום, כל רגע, כל שנייה, הניסיונות שלו והבלבולים שלו בבין אדם לחברו, בבין אדם למקום, בלי סוף. מסירת נפש, להתראות. בכה הרבי ואמר יש קונה עולמו בשעה אחת. על מה בכה? עולם כזה שקונים בשעה אחת לא ישווה לעולם של כי נקנה יום, יום, רגע, רגע, שעה, שעה. זאת אומרת, אדם שמוסר נפש פעם אחת, מראה אומרת, שמה, בפסחים, אלמלא, בצנדרין, סליחה, אלמלא נגדו לחנניה, מישאל ועזריה, פלחן לצלמה. שמעתם מילים?
אם היו מרביצים להם מכות לחיים של בעזריה, הם לא עומדים בניסיון, היו משתחווים לצלם. למה? אומרים שם, כדובן להיות תוספות רש"י, שבמסירת נפש של רגע אחד אדם יכול לעמוד, אבל בעינויים מתמידים, אדם נשבע. זאת אומרת, בואו נשאל שאלה. למות על קידוש השם זה עינוי של רגע אחד, וופ, להתראות. לחיות על קידוש השם זה עינויים של יום יום, כביכול עינויים, כן? הניסיונות והקשיים, יש כאלה שיש להם קשיים כאלה, שהם ודאי יום מעבידים, מעדיפים את מותם מחייהם. ואסור לאדם לאבד עצמו לדעת, בר מינה, נוי ואבוי, זה העונש הכי חמור שיש. לחיות על קידוש השם, רבותיי, זה המצב הכי, הכי, הכי גדול שיש בעולם. לא עמוד כי יחיה והספר מעשיה. אף אחד לא ביקש ממך למות. תחיה. תחיה על קידוש השם. קשיים, בלבולים, טלטלות, מעלות ומורדות, כל מיני קושיות כביכול כלפי השם. למה ולמה ואיך וזה יכול להיות. האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, אלוקינו דבריך מעטים. סתום את הפה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, סוגר עיניים וצועק את שיר הייחוד. לא רואה, לא מבין, לא יודע. אתה עושה, אני לא מבין. אוקיי, אני מקבל את זה בשמחה ובאהבה. לחיות על קידוש השם, רבותיי, זה עבודה של יום-יום. זה מה שאמרתי לכם גם פעם, שכשעם ישראל יצאו ממצרים, היו מוליכים שני ארונות. שני ארונות, ארונו של יוסף, והיו מוליכים ליד זה את ארון הברית, ארון האלוקים, שבפנים יש לוחות ושברי לוחות. היו הגויים, רואים אותם הולכים, שואלים אותם, תגידו לי, חבר'ה, מה זה פה? זה הכנסת ספר התורה, זה הלוויה. ראיתם פעם בהלוויה הולכים עם ספר התורה, עושים גם הכנסת ספר התורה, איך זה הולך? תחליטו, מה אתם עושים? למה? מה? שאלו אותם, מה טבעו של זה אצל זה? מה המקום בכלל לארון האלוקים ליד ארון של מת? אתם יודעים מה ענו להם? ענו להם, קיים זה מה שכתוב בזה. מה זה אומר? אז הוא קיים, אז מה? יש ספר תורה, ויש ספר תורה. מה זה אומר? הגמרא אומרת, אנה בבלי טיפשי. הבבלים הם טיפשים. למה? דאבו קמו מקמא ספר תורה, ואלא קמו מקמא צרוב מרבנן. שזה אומר, הבבלים הם טיפשים. למה? כשהם רואים ספר תורה, כולם עומדים. כשרואים תלמיד חכם, לא עומדים לכבודו. אומרת, אמרה, זה טיפשות הכי גדולה. למה? ספר תורה לקחו, כתבו, ונגמר. זהו, הוא ספר תורה. אין לו מעלות ומורדות, הוא יישאר ספר תורה. תלמיד חכם? זה לא שכתבו על ספר. זה הליבה מכתובנה, הוא כתב את התורה על ליבו. המלחמה שלו יומיומית. ספר תורה למלחמות. הוא יש לו מלחמה יומיומית לקיים, לא לקיים, להיקשל, לא להיקשל, לעשות את ההלכה כך או לא לעשות. זה מלחמה תמידית. זה ספר תורה חי. זה ספר תורה חי. אז אתה קם לי לפני ספר תורה, לפני ספר תורה חי, שהוא כל כולו תורה, שהוא נלחם בשביל לקיים את מה שכתוב שם. לזה אתה לא קם? זה אומרים על יוסף. מה יוסף? קיים זה מה שכתוב בזה. זה ספר תורה וזה ספר תורה. תבלבלו, זה לא ארון של מת. צדיקים בחיים, במיטתם כאירועים חיים. זה כל כולו תורה. יוסף הצדיק עמד בהתמודדויות על אנושיות. אם זה בבן אדם לחברו עם החיים שלו. אם זה בן אדם לחברו עם אשת פוטיפר ועם כל הניסיונות שלו, אחר כך אחרי שהוא כבר נהיה המלך, הוא יכל להעניש אותה. הוא לא חיפש נקמות, הוא לא חיפש בעיות. הוא חיפש איך לעשות לאחים שלו הכי טוב בעולם. הוא עמד בהתמודדות בתור ילד צעיר, נער צעיר, יפה תואר מול ניסיון של עריות בארץ טמאה ומטומאה. והוא ניצח. אז זה משהו שהוא לא קונבנציונלי. זה חתיכת ספר תורה. אמרו, כי אם זה מה שכתוב בזה. זאת אומרת, לכתוב ספר תורה, רבותיי, זה לא בעיה. אפשר לשבת לכתוב ספר תורה. להיות ספר תורה זה כבר עוד עבודה בפני עצמה. לחיות על קידוש השם ולמות על קידוש השם זה שני דברים שונים מחלוטין. למות על קידוש השם זה מסירות נפש של כמה דקות. לחיות על קידוש השם, לא עמוד כי יחיה ואספר מעשיה, פתאום יש לך ניסיון בעבודה, ניסיון של גזל, ניסיון של כל מיני קטעים של לעגל פינות עם הפועל הזה ועם הפועל ההוא ועם הספק הזה ועם הספק ההוא, או שאם אתה לא בעל הבית אז אתה פועל לגזול את בעל הבית מפה ולחשוב שאם הוא גנב גם לי מותר לגנוב, ויש לו גם אמירה יפה, גונב מגנב פטור. אתה למדת פעם המושג הזה, גונב מגנב פטור, זה נכון? גונב מגנב פטור משתשלומי כפל, חייב בקרן, שטות והבל, אין לזה שום רקע. אנשים שומעים מאמר בתורה ואומרים אותו, כמו שלמשל, תראו בתורה כתוב, דווקא השבוע דיברתי איתם על זה, כי תבור בקרן רעך,
ואכלת ענבים כנפשך סובעיך, ואל כליך לא תיתן. מה זה אומר? זה שאנשים אומרים, כן. שמעתי מלא כאלה. חילונים או חצי חילונים. מה, שאתה הולך בפרדס של מישהו, מותר לך לאכול מהפרדס, רק אל תשים בתיק. מה? זה פרדס שלך? לא, אבל כך כתוב בתורה. כך כתוב ולא כתוב. כי תבוא בקרם רעך. אתה הולך בקרם של חבר שלך, ואכלת ענבים כנפשך סובך. אתה אוכל כמה שאתה רוצה, ואל כליך לא תיתן. אל תשים בשקית לקחת הביתה. כתוב ולא כתוב. אז הוא צודק או לא צודק? לא. תלמד את הגמרא, מה אתה מבלבל את המוח? הגמרא אומרת, לא, דיברנו במציאה. לא דיבר הכתוב אלא בפועל אצל בעל הבית. הוא עובד אצל בעל הבית. בזמן שהוא עובד לקטוף ענבים, לשים בזה, מותר לו לאכול, אבל אסור לקחת בשקית הביתה. מה הוא מבין? אתה עובר בכרם, תוכל. מי ירשה לך בכלל לעבור בכרם? זה כבר גזל, לעבור בשדה של מישהו אחר זה גזל. לדעת. מי שחותך דרך מקום שזה לא דרך כבושה, זה לא שבילי שיחזיקו בו רבים, כל הזמן עוברים שם, זה גזל גמור. אסור לעבור שם. אז מה אתה עובר? זה א', לא די שהוא עובר, הוא גם לוקח. זה רצחת וגם ירשת. הוא אומר, זה מותר, כתוב בתורה. זה בתורה שלך כתוב. בתורה עצמה לא כתובים דברים כאלה. אז כל אחד לומד, לוקח ממרה של חז"ל, גונב וגנב פטור. איזה גונב, איזה גנב, איזה שטויות, ומה אתה מדבר בכלל, זה לא מתחיל ולא היה ולא נברא. ולכן, כל אחד צריך לדעת. צריך לדעת להפנים, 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 להפנים. אני צריך ללכת בחוקי התורה. אז יש קשיים. אז אתה בעבודה נמצא ופתאום בא לך, אתה שכיר יום, עובד אצל בעל הבית. פתאום בא לו להתקשר באמצע העבודה. זה גזל. הזמן שלך הוא שייך לבעל הבית. אם נתן לך הפסקה והפסקה שלך תעשה באמצע העבודה, בן אדם מפסיק מעבודתו, הוא גזלן. רבא הוא, הגמרא מספרת על אבא הוא, על אבא חלקיה שאפילו שלום לא היה אומר. בזמן עבודתו לחכמים שענו לו שלום. אמר להם זה גזל. אני אגיד לכם שלום, זה גנבתי את בעל הבית, אני שכיר יום. תראו כמה הם היו נזרים. אז זה דבר שכל אחד צריך לדעת, לכל אחד הניסיונות שלו, ניסיון בגזל, ניסיון בדיבור לשון הרע, פתאום מישהו משדל אותך ברכילות, תספר לי מה הוא אמר עליי. זה לא משנה מי זה יהיה. אבא שלך, אמא שלך, חבר שלך, לא משנה מי. אסור לך להגיד. זאת אומרת שאנחנו חיים, כמעט אם מי שיסתכל על האחר, אין רגע ללא פגע. אין שנייה שאתה לא נמצא בין פטיש לסדן, נמצא ככה במצב של... בוא נה, מה עושים פה? מה עושים פה? איך אני מתמודד? בוא נה, זה קשה. זה לוחץ עליי מפה, זה לוחץ עליי משם. פתאום בן אדם עובד בעבודה, בעל הבית, מכריח אותו לעשות דברים שאסור על פי דין תורה. מה אני אעשה? אני אעזוב את העבודה למה לאכול? מה? לא ידעתי שבעל הבית שלך הוא אלוקים, הוא מפרנס אותך. אתם יודעים, פעם סיפר הרב סולובייצ'יק, עליו השלום, אומר, אחד, הוא מספר על הרבי ישראל מסלנט, שיהודי אחד בא אליו ואמר לו, כבוד הרב, אמר לו, מה קרה? הסוסים! נותני לחמי מתו. הוא היה עובד עם הסוסים. אז הסוסים נותני לחמו. סוסים נותני לחמך, אמר תגיד, אתה השתגעת? הסוס מפרנס, לא בגבורת הסוס, יחפץ, תגיד, אתה השתגעת? מה, הסוס מפרנס אותך? השם מפרנס אותך. אין סוסים? יבוא, נפתח, סגר דלת אחת, תפתחו 10 אחרות. יש כאלה שקורה משהו, כל העולם אחריו עליהם. כאילו אין הקדוש ברוך הוא, אין מי שמשגיח. הלו. יש כאן בעל הבית, שצופר, הוא מביט, הוא מנהל את העולם, והוא זן ופרנס לכל מקרני רמי ועד בצי קינים. לפעמים אתה בוכה על משהו, בסוף אתה רואה שפתח לך דלת הרבה יותר גדולה, אתה אומר, וואו, מה זה היה לטובה? מה אתה עכשיו? מה זה הראייה הזאת? מה ההסתכלות הזאת? אז אדם חושב, בעל הבית אומר לי, אדם מצווה, תקשיבו טוב למילים, למסור את כל ממונו, ולא לעבור אפילו איסור אחד מדרבנן. שמעתם? את כל ממונו. אז מה, בעל הבית אומר לך, תעשה ככה, תעשה ככה, מה עכשיו? בגלל זה אתה תמכור את האלוקים שלך, של הכסף? איך כתוב שם? השם משמיים אל ארץ ציבית, השקיף על בני אדם לראות, יש משכיל דורשת אלוהים. בוא נראה מי שם באמת רוצה אותי. הוא בשביל כסף ימכור אותי. הוא שזה עיניי ימכור אותי. הוא שזה משהו שפתאום הוא מפחד להפסיד וימכור אותי. הוא פגש מישהו התאהב בה, ופתאום הוא קולט שהיא... מהבולה. היא תיקח אותך לשאול תחתית, תעשה אותך גוי. לא חילוני, גוי תעשה אותך. אבל אני אוהב אותה. ואהבת את השם אלוקיך, ולא אהבת את שושנה. אזרוק אותה לפח.
לך תחפש לך אישה, יראת השם היא תתעלל, מה אתה מחפש לך אישה? מה, נדלקת? נדלקת? או-או, שלא תשרד בסוף. כל אחד צריך לדעת. יש ניסיונות, יש קשיים. אני לא מזלזל בקשיים ההתמודדויות, הם קשים מאוד, לפעמים בן אדם מתאהב ברמות שהוא ממש נעשה חולה, כמו שאומר חזר. יתנער וילחם ויצא מזה בשלום, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יביא לך משהו הרבה יותר טוב. אין דבר כזה, רבותיי, שאדם ימסור עצמו למען השם ולא יראה ישוע. אין דבר כזה בעולם. תכניס את זה לראש, אין מציאות כזו. לא שייך. לא שייך. לכן אדם צריך לדעת. לא בגלל שאני חושב, עוד פעם, לא בגלל שאני חושב שיעשו נס ואני אצא שלם מן האש. לא בגלל שאני חושב שהשם יעשה נס ויתן לי עבודה אחרת יותר טובה. לא! אני מוכן להישאר גם בלי אוכל ולא להיכנס לדבר הזה. אם זה בא נגד התורה, נגד השם. כסף זה האלוהים שלי. דוד המלך אומר, הצילני מדמים אלוהים. מה זה הצילני מדמים? אל תציל אותי, שאני לא ירוג אנשים. אומר אדמור מקרוצק, הצילני מדמים אלוהים. תציל אותי מדמים, כסף שזה האלוהים. אדם עושה אותו לאלוהים שלו. זה האלוהים שלך, כסף? הגיע קטע של כסף, פתאום אין תורה, אין הלכה, אין כלום, מה קרה? הוא פתאום חלחלל שבת, פתאום טוב, פה אפשר גלח בהלכה. עצור. עצור. תדע לך, אם תלך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, אתה תצליח. אתה תלך נגד השם, אתה יכול לאבד את הכל. לכן, העבודה של האדם, כמו שהרב כותב פה, אם אדם באמת אוהב את השם, ומבין מה זה האור העליון ומה זה המטרה הנכספת שאליה אדם צריך להגיע בסוף ימיו, הוא יהיה מוכן למסור הכל. אין משהו שהוא לא יוכל למסור. לא יהיה מוכן למסור. הכל יהיה מוכן למסור. את חייו יהיה מוכן למסור. לכן כל אחד צריך לדעת. אני לא מתכונן לוותר. אני רוצה ללכת עם הקדוש ברוך הוא עד הסוף. עד טיפת אדם האחרונה, כמו החייל וטובי חיילי המלך, שמוכן להראות למלך כמה הוא נאמן לכתר של המלך שמוכן למות בשבילו. זה כתרו של מלך העולם, לא שזה מלך מדרוב פה בעולם הזה, היום כאן ומחר בקבר. מלך העולם, כמו שהגמרא מספרת, תראו מה זה דבקות. הגמרא מספרת מסכת ברכות על אותו חסיד שעומד עליהם הדרך ומתפלל 18. והגיע אצלו איזה גוי אחד, שר. הוא היה מתפלל, כתוב אפילו המלך שואל בשלמה, בתפילת 18 לא יענה, אתה מדבר עם מלך הקדוש ברוך הוא. אבל אם זה מלך גוי, כתוב יענה שלא יהרוג אותו. אבל הוא לא אכפת לו מאף אחד. המלך גוי, מלך זה, אני עם המלך הזה, לא פחד מאף אחד. הוא התפלל. ואומר לו השר, שלום! הוא עונה לו, שלום, שלום. איך הביתה, אני באמצע תפילת 18. בשביל להתפלל. וזה עומד, חכה לו. שלום! דבר לקיר. 5 דקות, 7 דקות, 10 דקות, הוא מתפלל, בכוונה רבה. סיים 18, אומר לו, שלום! שלום עליך, אדוני השר. אבל תבין לי, למה ענית לי שלום? אם הייתי מוריד את ראשך מעליך עכשיו, מי היה תובע את דמך מידי? אני שר. לא ענית לי שלום, אתה צריך למות. אמר לו, תן לי רשות, תתן לך תשובה. מה לא לדבר? בואו, תגיד לי, אתה שר. אם היית עכשיו מדבר עם המלך, ואני הייתי בא ואומר לך שלום, היית עונה לי? השתגעת? ואם היית עונה לי? היו מורידים את ראשו מעליו. אמר לו, או, עכשיו אני דיברתי עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואתה שר, מדבר איתי. איך אני יכול לענות לך? פעל מהתשובה שלו, ונפטר אותו חסיד לי בתור לשמה. שכאלה לא יודעים ללמוד, הורי נפטר אותו חסיד, הוא מת. אתה משוגע. נפטר אותו חסיד לי בתור לשלום, מה זה לשלום? פעלה ושלום? לא הלך הביתה, עזב אותו. גוי ידע להבין. עניין. זאת אומרת, באמת, אתה רואה את אותה מסירות נפש של אותם אנשים, הם לא פחדו מכלום. חוץ משיוויתי השם לנגדי, תמיד הם לא ראו שום דבר. לא בני אדם, לא אף אחד, חוץ מהן עוד מלבדו, כפשוטו. זה מה יש בעולם. מה שיש בעולם זה רק השם ידבר. אין חוץ מזה שום דבר. רק שאדם מחדיר את האמונה הזאת בליבו. אז באמת, ממילא, כמו שהרב כותב פה, נקל בעיניו למות על קידוש השם. זה אחד הדברים הכי קלים בשבילו. מה זה? אני בשבילך, ריבונו של העולם, לוחם. עד טיפת אדם האחרונה, לא מפחד בכלום. ככה צריך אדם להיות. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל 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 נפשך, אפילו ניתן נשמתך, גם כן. שום דבר. לא מוכן לעשות שום דבר שהוא נגד רצון מי שאמר והיה העולם. לכן, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. זה לא בא ביום אחד. אבל על ידי קניין שאדם דבק במצוות, עוד יום ועוד יום, בדביקות, באהבת השם, ביראת השם, עוד לימוד תורה, עוד תפילה מהלב,
עוד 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 מסירות נפש למען תורה, למען מצוות, למען צדקה, למען הלו, כל מעשיך בספר נכתבים, דע לך, הכל נכתב, קטנים וגדולים, טובים ולא טובים, הכל נכתב, וזה נשאר לך לנצח. דע לך, הרגע הזה יעבור, לא יישאר ממנו, או שלא יישאר ממנו כלום, הוא נחלת העבר וזה רק השתמשת בזה לעולם הזה, או שהוא הפך מרגע לנצח. עשית מצווה, נצח, צדקה, נצח, חסד, נצח, הארת פנים לחבר, נצח, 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 נמנעת מעבירה, נצח. ישב בבית ולא עבר עבירה, עלה עליו הכתוב כאילו עשה מצווה. יודע מה זה? כל רגע שאתה נמנע מעבירה, כאילו עשית מצווה. עצם המימנעות מעבירה זה דבר גדול ועצור. אדם יושב בביתו, אביא הביתה שלו את הסדרה אחרה, טלוויזיה. צריך שיהיה איזה מישהו ששערים ירקדו שם. יהיו שדים בסלון שלו. אם אתה עובר ברחוב, אתה עובר בבית מרצדים כל מיני אורות, צריך לחשוד אם הוא לא נורמלי. איך יכול להיות? פעם באו בביקורת, בבתים של חרדים בבני ברק, איך קוראים להם? רווחה, עשו סיבוב, לראות איך החרדים חיים. אז אחת הייתה שם, אומרת, מסכנים, אין להם טלוויזיה, אולי נדאג להם, נדאג להם, נעשה איזה משהו בכנסת, איזה חוק שיתנו טלוויזיה בשבילה. הבית מסתכל, אומר לה, תגיד, את משוגעת? טלוויזיה? אז איך אתם חיים? היא שואלת אותו. הם חושבים שכי הם חיינו באורך ימינו של טלוויזיה. מה טלוויזיה עושה לאדם? נעשה אותו לעולמות עלומים, לשטויות ולעבלים. כל הזוהמה של העולם נמצא שם. זעום אשר יתבר שם. אז הם לא מבינים חיים אחרים. מה אפשר לעשות בחיים חוץ מזה? הם לא מבינים מה זה חיי תורה, שמלאים בתורה, ביראת שמיים, בחינוך אמיתי, בדברים אחרים שממלאים את האדם, ספרים, וכל מיני דברים כאלה ואחרים שממלאים את נפש האדם. אז זה לא קיים. אז הם לא מבינים איך אתה חי. אבל האמת, כי הם חיינו ואורך ימינו, והם נגיע למה ולילה. מישהו טעם את טעם התורה? מה לא ולכל השטויות הללו? זה לא מדבר אצלו בכלל, לא רק שזה לא מדבר, הוא מבין שזה הכל מראות נגעים שם, וזה לוקח את האדם לשאול תחתית לעבדו. לכן, רבותיי, מה יש לאדם בעולם הזה? היום עובר, שעות חולפות והימים עוברים. יש בעולם דבר שהוא הכי מפחיד יותר מכל דבר, כי הדבר הזה קוראים שעון. השעון הוא מפחיד ביותר. למה? החיים שלנו בנויים מדקות, משניות. תקרא לזה איך אתה רוצה. השניות הופכות לדקות, הדקות הופכות לשעות, השעות הופכות לימים, הימים הופכים לשבועות, שבועות לחודשים, חודשים לשנים, והלו, ימיו כצל עובר. הכל נגמר, והשעון מסתובב, לא משיך אפילו לרגע. כל רגע נתון, או לעשות מצווה, או חלילה ליפול בעבירה, או להשאיר אותו רגע ריק בלי כלום. נצח! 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 נצח, כל רגע. כל רגע אתה יושב פה עכשיו, עוד תורה ועוד תורה ועוד יראת שמיים ועוד רצון להתקרב לשם ועוד ערעורי תשובה, שמי יכול לתאר מה זה הרגשה של ערעורי תשובה של יהודי? זה דברים שאין להם, אין להם שיעור. אז אשרי אותו אדם שיודע באמת להשקיע את חייו במקומות הנכונים. יש אנשים יש להם כסף, לא יודעים איפה להשקיע אותו, משקיעים אותו במקומות שמאבדים את הכל. שאחד יודע בדיוק איפה לשים את היד שלו, באיזה מניה להשקיע. אשרי אדם שיודע להשקיע. תשקיע את עצמך. הלו, אני רוצה להשקיע את כספי, יש לי כסף, יש כסף, לחיות. יש כסף גם בשביל תורה. אני רוצה לתרום לישיבה, יש פה קרבנו, אני רוצה לעזור. אני רוצה לתת מעשר כספים, אני אעזור לישיבה. זה יישאר לך לנצח, תדע לך. חשבונות, כן, מה, עבדתי על זה, מה, 10%, אתה השתגעת? ברכת השם, מי תעשיר? עשר תעשר, אמרו חזל עשר בשביל שתתעשר. זה דווקא הביא לך את העושר. אז הרבה יגידו לי, תשמע, הסרתי ולא נהייתי עשיר. אז אני אומר לך, הסרת ולא נהיית עשיר, אולי היית צריך להיות עני. מה אתה יודע? אולי היית צריך להיות חולה. לפעמים, הקדוש ברוך הוא לוקח לאדם את הממון, זה במקום דברים אחרים. אבל כסף נקרא דמים, במקום הדם שלך, הכסף הלך. אדם לא רואה מה נעשה למעלה, הוא לא יודע מה היה צריך לקרות, הוא רואה מה קורה. אם היית יודע מה היה צריך לקרות, היית רוקד. שהשם מנע הציל אותך מצרות ואיסורים. אני רוצה להיות שותף בתורה. אתה תבוא לעולם הבא, זה יישאר איתך, והלך לפניך צדקיך. כל הכסף שאתה אוסף, אח שלי, יישאר פה. מבטיח לך, יישאר פה. רק כסף אחד ילך אחריך. תזכור אותו. כסף אחד ילך אחריך, זה אותו כסף שהשקעת בתורה ויראת שמיים.
הלו, יבנו פה ישיבה, היום אפילו שעוד לא בנו את הישיבה, זה לא משנה, הוצאות הישיבה, החזקת הישיבה, החזקת השבתות, החזקת התלמידים, החזקת האברכים, מה שאתה לא עושה. מה לך לזה? אין דברים שאין להם שיעור, ולמעלה מכולם זה תלמוד תורה כנגד כולם. אין יותר גדול מזה. בפרט בדור כזה, שרבו הלוחמים בתורה, ושונאי התורה, ואלה שמחפשים רק לקעקע ביצתן של ישראל, ואתה בשעה כזאת נהיה שומר המלך. כך כתוב בספרים. שהקדוש ברוך הוא יבוא לאדם, זאת אומרת, מה זה דומה? מלך שהיה הולך בשבי. והיה עדה, היו אנשים שעוזרים לו, עוזרים לו, עוזרים לו בשעות הקשות שלו. אומר, אחרי שהמלך עוזר במלכותו, הוא מטיב עם האנשים האלה קודם, אומר, אלי הוא הייתי בצרה שלי. אומר ככה, לא זוכר איפה ראיתי את זה. אומר ככה, הקדוש ברוך הוא כביכול עכשיו שכינתה בגלותה. חכה שיגמר הגלות, על מי הקדוש ברוך הוא יביט? זה היה איתי בזמנים הקשים, זה תרם לישיבה, זה עזר לפה, זה עזר לזה. הוא נתן כסף, זה עזר לאברכים, זה עזר לפה. הוא בנה את הבניין של קרבנו, בדרך זה, בדרך זה שהוא בנה, עזר לקרבנו, נבנה בניין, ובא עוד אחד ועוד אחד ושמר שבת, וזאת שמר תארת משפחה, וזאת שמר, הניח תפילין. וואו, איזה דורות, תסתכל מה עשה האיש הזה. הוא איתי, אתה עם מי במחיצתי? אדם יהיה, תהיה סוחר טוב. תן חלק לשבעה וגם לשמונה. שבעה זה עולם הזה, שמונה זה עולם הבא. זרוע קצת למעלה. הכל שמור בתוך הבטן שלך, תעזור. זה דברים שאין להם שיעור. ואשרה אותו אדם, רבותיי, אשרה אותו אדם שמבין שהעולם הזה חולף. ומבין שמה שישאר לו, זה הלך לפניך, זה כך דווקא אותם צדקות שחשבת ש... יאללה, נו, ניתן, מה יהיה, אללה, איזה בעס, כך, נו, כך, מה נעשה, כפרת עוונות. אתה לא עושה לי טובה. אני לא צריך לא אותך ולא עוד אלף כמוך. אני מבטיח לכם, רבותיי, אני לא תראו אותי מסתובב לסוף כסף. אתם יודעים כמה באו אליי? באו אליי אנשים, אומרים לי, הרב, אני מכיר אותך, אתה מדבר. הרב, אני נשבע לך באמא שלי, בסבתא שלי, מי שאתה רוצה. הייתי בחוץ לארץ, באים אנשים, הרב, לא יודעים לדבר מילה. הרב, חוזרים עם מאות אלפי דולרים. אומר, הרב, אני ערב לך, אני בא איתך, אני נוסע איתך, אני מכיר את המקומות. פה יש אחד, שגע אותי. בוא איתי, הרב, דרשה אחת, אני אומר לך, הם שומעים אותך, הם מתעלפים עליך. אתה תקבל חבילות בניין, אתה תעשה קריאה. אמרתי לו, אדוני, אני לא נוסע. נקודה, אני לא עוזב את ארץ ישראל. ואני אגיד לך משהו, אם השם רוצה לתת לי, זה יגיע עד לפה. יש לך כשהוא צריך להגיד לך, טוב, אתה רוצה כסף, תיסע לחוץ לארץ. זה נראה לכם הגיוני? הוא צריך שאני אסע? הוא לא יכול להביא את זה פה? אם מה נירד ליד הדלת, למה שזה נירד לידי? אם אתה לא תהיה זה שתדאג לעזור לישיבה, תדאג. ממקום אחר יש לך שלום, אבל זה יגיע. רק חבל שאתה לא תהיה הזוכה הזה. אני אומר לכם, ואני מאמין בזה באמונה שלמה. והמעצים שלי מוכחים על זה. אני לא עושה כלום. אני אומר, הרב, 25 מיליון, בניין. תגיד לי, ו-10 שקל, תדע איך אתה משיג. אז אתה מדבר על 25 מיליון. מי שנותן 10 שקל, נותן 25 מיליון. מי שנותן שקל, יכול לתת 25. דין פרוטה כדין מאה. כסף יגיע, הבניין יעמוד, איתך או בלעדיך. רק אם זה יהיה איתך או בלעדיך, יש לזה נפקא מינה אחת. אם אתה תהיה הזוכה, להיות שותף בדבר הזה. לא רק אני מזכה את האחרים. דוד שלי, סבא שלי, סבתא שלי, אני שומע אנשים נפטרים. הוא מוציא 50,000 סידורים, 60,000 חומשים, 300,000 ברכת מזון. תגיד לי, מה יצא מכל זה? אנשים לא יודעים להשקיע. זה מה שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא מכשיל את האנשים בדברים שלא יהיה להם זכות. אין לך זכות לעשות משהו באמת אמיתי. מה, הולך מוציא, עושה, הכנסת ספר תורה. תבנה בעניין ישיבה בן הדעה. לא בשבילי עוד פעם, אני לא צריך את זה. אני, הכסף יגיע אליי ואני חותם על זה עם 10 אצבעות, ככה. ובואו תבדקו אותי אם זה לא יקרה. אתם תראו איך הבניין הזה יעמוד פה, שנייה לא תעמוד העבודה. אני אומר ליד ארון הקודש, בטוח ב-100%. שנייה לא תעמוד העבודה, יעבדו יום ולילה, יבנו את הבניין הזה. איתך או בלעדיך. אבל אתה, יש כבר מישהו שנפטר חלילה. תשקיע לו במקום נכון. למה אתה עושה דברים שלא קשורים לעניין? הוא הולך עושה אנדרטה. מה, מהאנדרטה הוא יקום? שטויות, אנשים משקיעים כסף. לא, חבל. תעשה דברים אמיתיים. תעשה דברים שיש להם באמת המשכיות. יש לך אבא, אמא שנפטרה, דוד, נשדל את הדודים. בואו תעזרו. זו זכות שלכם, זו זכות של הנפטר. יש שם שלט בבניין. זה נתרם, אני משמע את זה. כל החזית בכניסה לבניין, יש שלטים על כל אחד ואחד, וזה נצח. עזוב את השלט, יש לך שכאלה חושבים שאם לא כותבים שלט, זה לא לילוי נשמת. תגיד לי, אם אחד עכשיו ידרום סידורים, או חומשים בבית הכנסת, והוא לא כתב, או ספרים ללימוד תורה בישיבה, והוא לא כתב לילוי נשמת, בשמיים לא יודעים שזה לילוי נשמת? זה משנה. זה רק לכתוב שזה שמח את התורמים, הוא בא, הנה השם של אבא שלי. בסדר, זה בשבילך, בשביל הרגשות שלך. במציאות, אין שום הבדל. תכתוב, לא תכתוב, זה אותו דבר. לכן, רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע. העולם הזה, זה עולם המעבר. פרוזור. תשקיע בדברים טובים, תרוויח.
יהי רצון שאנחנו נזכה באמת רבותיי לעבור את העולם הזה בשלום, לא אמות כי יחיה, ואספר ועשייה, נחיה על קידוש השם, בעזרת השם יתברך נזכה לאהוב את השם, אהבה גדולה, ולהיות מוכנים למסור נפש למענו יתברך, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. רבותיי, ציציות, עוד פעם אני מזכיר, הציציות האלה הנפלאות, שהם כל אחד יכול לזכות, מסכנים, אנשים הולכים בלי ציצית וזה חבל, מי שכבר הולך עם ציצית, ילך עם צמר. הצמר תמיד אומרים זה דוקר, אותי זה לא דוקר, זה חלק, זה נפלא, ציציות מעודרות, כל אחד יכול לזכות, וזה לזכות, לזכות, לדבר עם אבא שלו, יש כאלה, אמרתי להם, תגיד לאבא שלך לבשק בשבת. אתם לא מבינים כמה אנשים התחילו עם שבת, וזה משך להם למשך השבוע, גם עם מטפחת, אנשים. תשימי רק בשבת מטפחת, בשבת, נהיה קל, יצר רע, לא מפריע. ואחרי זה פתאום, וואי, זה יפה, הולכת עוד יום, עוד יום, פתאום הולכת עם כיסוי ראש. ככה זה מתחיל. כמו בעבירות, אותו דבר במצוות, להבדיל. רק תעשה פעם אחת, קצת, קצת, בסוף אתה זוכה. אז כל אחד יכול לזכות ולזכות, חזקו ואימצו.